לתערוכה קוראים מראות כפולי אפיק, היא בנויה משתי כנפיים, כנף אחד יחזקאל וכנף אחד החצר הקיבוצית. אני אסביר קצת מה זה יחזקאל. יחזקאל זה רומן גרפי שאני כתבתי וציירתי ונקרא עולמו של יחזקאל. מהרומן הזה, מהספר הזה, עשו הצגה בחאן. בגיל 60 בערך, פחות או יותר, הרגשתי שאני צריך לעשות איזה שינוי בחיים שלי, אבל אני מתכוון בחיים האמנותיים. אני צייר נוף. אם מישהו מכיר את הציורים שלי, רוב הציורים שלי זה ציורי נוף. אני לא כך מתבייש בזה שאני צייר נוף, וזה מה שאהבתי לעשות, ואני אוהב עדיין לעשות את זה, וזה מדבר אליי, אבל מהרבה בחינות, הנוף הוא מגדיר מין אפשרות להביע את הנפש שלך מול העולם, ובדרך כלל זה מין סוג של נפש מתפעלת מול עולם מלא התרגשות ואירועים סוערים כאלה. בסוף הסיור אני אדבר איתכם על הנפש המתפעלת, אבל אין בזה את כל הדברים שהעסיקו אותי במשך השנים ומעסיקים אותי עד היום, כל מיני דברים פוליטיים, רוחניים, חברתיים, סוציולוגיים, הרבה דברים מעסיקים את נפשי, שהיא די סוערת מבפנים, וזה לא בא לידי ביטוי בשום צורה. חשבתי באיזה צורה אני יכול להביע את זה, ואז הגעתי למסקנה של הגרפיק נובל, ואז התחלתי להסתכל בספרים האלה, כי לא היה לי מושג, בחיים לא קראתי קומיקס, ממש אין לי מושג מה זה. ראיתי ש-70 או 80% מהאנשים שכותבים גרפיק נובל, כותבים סיפור מאוד מאוד אישי, על גבול הווידוי אפילו. וחשבתי מה יותר אישי בשבילי, אני אציב את אבא שלי, שכבר 20 שנה הוא לא חי, ונהל איתו דיון שלא הצלחתי לדהל איתו בזמן החיים שהוא חי, ואני אעשה זה דרך הגרפיק נובל. וככה התחיל הרעיון של יחזקאל. וזה מה שאנחנו נראה בתערוכה, ואנחנו נספר קצת יותר בפרוטרוט על כל דבר. עוד דבר טכני, איך עשיתי את זה? בחרתי אנשים שהם בין, אני יודע, חברים, שחקנים, והם היו הדמויות שהיו בסיפור, כתבתי את הסיפור, הם היו הדמויות, צילמתי אותם בכל מיני סצנות, ומהצילומים עשיתי דפים כאלה שתראו אותם פה, דפים שהם על A3 פחות או יותר, והם באקריליק ופחם. שאני קראתי אליהם סקיצות צבעוניות. אותם סרקתי למחשב ועבדתי בפוטושופ. זאת אומרת, כל הספר שתראו אותו שם ואתם יכולים לראות אותו בדלפק, הוא ספר של פוטושופ, שמועבד מפוטושופ ואל הדף של הספר. זה לא ציורים שצולמו ושמנו אותם בספר, זה עבודות בפוטושופ שהן מבוססות על הציורים האלה. גליה ברור, האוצרת של התערוכה, היו לי שתי ויכוחים איתה, ובשניהם היא צדקה. אחד, שלא חשבתי שאפשר לשלב בין יחזקאל והחצר הקיבוצית, והיא חשבה שאפשר. ושתיים, זה שאני לא חשבתי שהציורים האלה הם ממש ציורים ראויים לתלות אותם על הקיר, אבל עכשיו אני חושב שבאמת היא צדקה, והציורים מעניינים, ובאמת היא נתנה להם הרבה כבוד. בסך הכל ציירתי איזה 3,000 ציורים כאלה. אז בחרנו פה די מעט, באופן יחסי. זהו, נתחיל בתערוכה, נתחיל בקיר הזה. זה סקיצות שאני עושה כשאני מתחיל לצייר חצרות של קיבוצים. אני הולך, ודבר ראשון, יש לי הפנקס הזה, בגודל כזה, כן? כל פעם זה פנקסים אחרים, אבל הגודל, אתם רואים, זה גודל מאוד קטן, בגודל של המדונה הזאת קצת. ואני רושם, שם לי כמה כתמי צבעי מים, רק להבין את מה אני רואה, רעיונות כלליים. אחרי זה אני לוקח ומצייר בצבעי גואש, פה, את מהסקיצות האלה, אני מעביר את זה למשהו יותר גדול, רק כדי להבין את הבעיות הצבעוניות שאני אתעסק בהן. אחרי זה אני הולך עם כאן ורישום בגודל של 60 ו-40, ורושם בקיבוץ כל מיני פינות, עד שאני מבין
שמציתי את הדבר הזה, שאני מבין את הקיבוץ הזה, אני מבין את החלל, אני מבין את המרחב, אני חוזר לסטודיו, תולה את הרישומים האלה על קיר גדול, מתבונן בהם ובוחר מהם כמה מקומות שאותם אני אצייר. ואחרי, אני מתחיל את הציורי שמן הגדולים, שתראו אותם בחדרים האחרונים, אני מתחיל אותם בסטודיו, ומהסטודיו אני עובר לשטח, עובר לסטודיו, וגם אני בסוף אדבר על הצורה הזאת שאני עובר החוצה ופנימה כל הזמן. זהו, אז זה התחלה. לצערי, אין, לא היה מקום לדבר הגדול הזה, אבל בספר שהוצאתי, החצר הקיבוצית, יש הרבה הרבה ציורים כאלה, וציירתי הרבה הרבה ציורים כאלה. כי בכל קיבוץ, זה הייתה התחלה. טוב, נעבור לקיר הזה כרגע. הקיר הזה הוא דף מוגדל מהספר, וכתוב פה, I think I was a good father. יש לו להיחס, כי יש מטפלת שבאה פעמיים שלוש בשבוע, לעשות לו פיזיותרפיה, ואז היא יום אחד שואלת אותו, איך היית בתור אבא? והוא אומר, אני חושב הייתי אבא טוב. זה נושא חשוב לי, והוא גם בתוך הספר, הוא מין תת נושא קטן כזה, שביל צדדי, אבל משמעותי בתוך הספר, היחסים בין אבא ובן. יש בספר גם יחסים בין אבא, בין סבא ונכד, אבל פה זה התחלה, הוא חושב או רואה בעיני רוחו דברים שקשורים לילדות של בנו, שזה אני פה, והוא כאבא. זה ציור שציירתי בגיל 5, וזה ציור שציירתי אותו בגיל 10. הציור הזה בגיל 5, זה שיר שהוא כתב לי כשהייתי בן 5. אז כאילו נחבר את שני הדברים האלה. אני אקריא לכם השיר. קניתי לבני פעמון קטן, בני איתר יד ימינו, נטל בידו את הפעמון הקטן וצלצל בשמאלו. פעמונים ישנם בכל העולם, צוורדעים מקרקרות לא לטרף. כשבני מצלצל בפעמון הקטן, נאנחים אמנון ותמר עם ערב. אז פה אבא משכיב את הבן שלו ומקריא לו שיר ערס. הכל נעים, נחמד, כאילו סצנה מוכרת, אבל אז זה מגיע. ובלילה ראיתי יער מוזר, מה יפו עיניו הנבוכות של העיל, ומצלצל מצלצל פעמון על צוואר, ודולקות אחריו גדרותיל. וכל הכתלים אטומים והבתים מלמים כמו ספר, אולי שומע הים הכחול איך נובט בערבה האפר. אל תבכה בני, גא היה העיל, צלצל בימינך בפעמון הקטן, איתך אני עד ליל. שפתאום ברגע הזה של ההווה, של החיים היומיומיים, צץ ועולה הדבר האחר, הקולות האחרים, הקולות של היער, העיניים של העיל, הגדרות תיל שדולקות אחרי העיל, וזה, הדברים האלה, הם חיים משולבים אחד בשני, ובעצם זה כאילו מהות התערוכה, מראות כפולי אפיק, שהדברים חיים אחד בתוך השני, בלי יכולת להיפרד אחד מהשני. טוב, ונעבור עכשיו להתחלת התערוכה. יחזקאל הוא דמות שמורכבת מאבא שלי, אבל זה פיקשן, נון פיקשן סטורי. אנחנו מוצאים את יחזקאל, אדם הרעירי, בגיל 75, בשנת 1991, שזה מלחמת המפרץ. יחזקאל, אבא שלי כבר לא היה חי בתקופה הזאת, אבא שלי לא היה רעירי, אשתו חיה אחריו. אנחנו מוצאים את יחזקאל בספר, בחיים האמיתיים של הספר, הוא דמות דמיונית, רק הדמות שלו דומה לאבא קובנר. אבל יש מצבים שהוא חולם או מאבד הכרה, בקיצור, הדבר הרציונלי נאבד, ובא הדבר שהוא קשור לזיכרונות או דברים לא רציונליים, ואז הוא רואה דברים אמיתיים שקרו לאבא קובנר בשואה. בספר יש H קטן כזה, זה אירועים היסטוריים, ואתה יכול ללכת לסוף הספר ולראות או לקרוא את האירוע ההיסטורי כמו שההיסטוריונים כתבו אותו. אז יש פה פיקשן, נון פיקשן סטורי. מה שאנחנו רואים פה, יחזקאל הוא אדם מבוגר, סובל מבעיות פרקים קשה, ויש לו מטפלת, אבל היא לא חיה איתו, הוא חי לבד, הוא עצמאי. הוא הולך בלילה לשירותים, הוא נופל, מאבד את ההכרה, ואז הוא רואה את פרשיית ויטנברג. ואנחנו נספר קצת מה זה פרשיית ויטנברג. זה הצורה שההיסטוריונים כתבו על פרשיית ויטנברג.
ואני אספר לכם מהי פרשיית ויטנברג, שאותה אנחנו רואים פה, פה כל הקיר הזה. בגטו וילנה הייתה מחתרת, ומפקד הגסטאפו בא למפקד היודנראט ואמר לו, אני יודע שיש מחתרת פה. אני יודע מי מפקד המחתרת, אני יודע את השם שלו. אני מבקש לך, מצווה עליך תוך 48 שעות, תסגיר את מפקד המחתרת אלינו לגסטאפו. גנץ, שהוא מפקד היודנראט, בא אל אנשי המחתרת. גנץ הוא דמות מורכבת, למשל לגבי המחתרת, הוא יודע שהם קיימים, הוא לא מסגיר אותם, הוא לא מעודד אותם, הוא לא עוזר להם, הוא לא מסגיר אותם. הוא דמות מורכבת, אני לא אכנס בכלל לנושא היודנראט, שזה נושא מורכב מאוד. הוא בא אליהם, אומר להם את הסיפור, אומר, זה הדרישה, קדימה, תסגירו את ויטנברג. הם שולחים אותו לכל הרוחות, בינתיים הוא אוסף המוני יהודים ומספר להם שיש פה מחתרת, איזו חבורה של בנדיטים צעירים, ובגללם 20, פקד הגסטאפו אומר, אם לא תסגיר אותו, אני אחסל פה 20,000 יהודים. אומר ש... ואז גנץ אומר ליהודים, בגלל האנשים האלה, יחסלו פה 20,000 איש. הוא לא אומר יהרגו, כי אסור להגיד שהורגים יהודים, אבל יחסלו את הגטו. השוויון ערך האדם, אם בחיים, אז גם במוות. שאין אדם אחד שהוא שווה יותר מאדם אחר. שמפקדת המחתרת הליטאית, בסוף התברר שהיא בעצמה הייתה יהודייה. אבל ההחלטה מתקבלת מבחוץ פנימה אל, אל המפקדה ואל כל האנשים שנאספים בחדר. זו החלטה מאוד מאוד קשה, והיא די נחרטת בזיכרון האנשים שהיו שם. פה אנחנו רואים, ויטנברג נותן את האקדח לאבא, קובנר, ואומר לו, מעכשיו אתה המפקד. אבא לא היה האיש הכי בכיר שם. אבא שואל אותו, למה אני? אז הוא אומר, כי אני המפקד ואני החלטתי. נותן לו את האקדח ויוצא אל למטה המשטרה היהודית. ויטנברג מסגיר את עצמו, היהודים שלפני דקה וחצי השתוללו עם גרזנים וסכינים נגד אנשי המחתרת, מפנים את הרחוב משני צדדיו, עומדים בדומיה מלאת יראת כבוד לאיש ולמעשה ההירואי הזה, וגם כמו ענן מעליהם יש הרגשה של מועקה גדולה ושל איזה הרגשת אשם קולקטיבית על המעשה הזה. אבא כותב את השיר הזה שמתאר את הפרשייה הזאת, היום 16 ביולי לפני 43 שנים, בערך איזה כמה שנים לפני מותו, שהוא שוכב בבית חולים. אני לא אקרא את כל השיר הזה, אני רק אקרא את, את הבית הזה. 43 שנים בלילי 16 ביולי הוא מתהפך על משכבו בבכי לא מתועד. השב היה 16 ביולי, או אחרון קורבנותיו של עם מאחר מועד. בעצם זה שהוא שם את השאלה שעם מאחר מועד, יש פה קביעה שזה עם מאחר מועד והוא יהיה עם מאחר מועד. אני רוצה במאמר מוסגר להגיד שאבא קובנר, שהכרתי מאוד טוב, בשבילו העם היהודי זה היה הדבר הכי חשוב שיש. יותר חשוב מהמשפחה שלו, יותר חשוב מארץ ישראל, יותר חשוב מכל דבר. יש איזה מושג כזה שנקרא העם היהודי, לא שאני יודע מה זה הדבר הזה, ואני לא כך מבין את זה, אבל זה ישנו. אנשים כמו, יש הרבה, כאילו, אנשים כמו בתקופתו, זה היה בעיניהם ברור מה זה העם היהודי, והוא יש לו שליחות בעולם, ויש לו חשיבות מעבר לזמן ולמקום. ומבחינת אבא, הוא באמת הלך עם העמוד השן הזה, ותראו לאורך כל הדרך, זה מה שמעניין אותו, הדיאלוג הזה, מה הוא מול הדבר הזה שנקרא העם היהודי. ויחד עם זה, שמעתי אותו הרבה פעמים אומר, העם היהודי זה עם שכישלונותיו רבים מהישגיו. אנחנו עוברים עוד פעם לסיפור עצמו. המטפלת באה ורואה אותו שכוב חסר הכרה. היא מקימה אותו, מוששת אותו, מדברת אותו, מחזירה אותו לחיים. רואה שהוא הרטיב, היא מפשיטה אותו ולוקחת אותו למקלחת. נתמקד רגע בקיר הזה של המקלחת. המקלחת גם בספר וגם בתערוכה, היא תופסת מקום מרכזי. בסך הכל, אם ציירתי 3,000 ציורים, אז ההחלטה מה לשים בתערוכה, זו החלטה מאוד משמעותית.
המקלחת בעיניי היא מין סוג של ריפוי פנימי כזה, שאולי אדם יכול לרפא את עצמו, או לפתוח לעצמו איזו אפשרות חיובית לגבי החיים, דרך הגוף, ולא רק דרך הראש. מהראש אי אפשר לצאת, הראש זה מין ביצור שאנחנו חיים בו, והוא בעצם, אנחנו האסירים והסוהרים ביחד של הראש הזה. אבל בגוף יש איזו אפשרות של נגישות אחרת לעולם. אז לכן המקלחת, גם הצבעים, צבעים חמים, שמסביב צבעים קרים, אז זה המקלחת. היא, אחרי שהוא מתלבשים, שותים קפה, היא אומרת לו, אני יודעת שהנכד שלך בא פה לביקור, קניתי לך קופסת לגו, אולי דרך הלגו תוכל למצוא דרך לקומיוניקט, לדבר עם הנכד. טוב, נעבור לחדר הבא, נראה מה קרה ללגו הזה. זה חדר הכי פחות מפוענח, ובוויכוח שלי עם גליה האוצרת, אני חשבתי שצריך יותר להסביר קצת מה קורה, וגליה יש לה תפיסה אוצרותית אחרת, והיא חושבת שכמה שפחות הסבר יותר טוב. בסדר, אז אני אסביר לכם בכל זאת, מה, איך החדר בנוי, מה קשור, מה לא קשור. הקיר הזה קשור לקיר הזה, והקיר הזה, זה סוף הגטו, זה היום האחרון של הגטו, קשור לקיר הזה. בצורה מסוימת. אנחנו נעבור לעינת, פשוט תסתובבו, ואתם רואים את הלגו. מה קרה עם הלגו? יחזקאל ונוני, אבל ברור שזה רעיון של יחזקאל, הוא בנה את הגטו מלגו. והוא עם נוני, אנחנו רואים פה אותם, הם בונים את הגטו מלגו, וגם מספרים, הוא מספר לנוני, מה קרה לו? מה קרה לו? נוני שואל, מרדתם, לא מרדתם, הלכתם ככה? הוא מספר לו את כל הסיפור, וזה קצת חוויה אישית שלי, שאני כילד, נגיד שאני דור שני לשואה, אני לא רואה את עצמי ככה, כי אני תמיד, השואה בשבילי, איך סיפרו לי אותה, זה כמו סיפורי חסמבה. זה מעניין, זה נלחמים נגד הגרמנים ומסתתרים, ושולחים ומפוצצים רכבות והולכים ליער. נטייה בזה משהו מרתק את הדמיון של הילד. ופה אנחנו בעצם רואים מין שחזור של הדבר שאני חוויתי אותו, איך הוא מספר לילד את הסיפורי הרפתקאות האלה, כן? וזה זה מסקרן את הילד, זה מפעים אותו, זה לא משהו שהוא. אבל באיזשהו שלב, ילד כמו ילד, הוא שואל הרבה שאלות, מגיעים לרגע שחיסלו את הגטו, פה אתם רואים, שורפים את הגטו, פה, זה האקציה האחרונה. אז הילד שואל אותו, ומה עם אמא שלך? מה עשית עם אמא שלך? אז הוא אומר, עם ההורים שלך, הוא אומר, אבא שלי כבר לא היה בחיים, ולאמא שלי לא הייתה לי תשובה. אז הילד שואל, מה, השארת את האמא שלך מאחורה? להישרף בגטו? איך ברחת? למה ברחתם? הוא אומר לו, לא ברחנו. הילד אומר, ברחת. בקיצור, כל העסק מתפוצץ. יחזקאל שובר את הגטו הזה מהלגו. נוני, הנכד, רץ לחדר בוכה. באה השכינה, היא שומעת צעקות, היא באה, היא שואלת יחזקאל, מה קרה? אז הוא אומר לה את המשפט הזה, איך אני יכול להסביר לילד בן שש דברים שאני לא יכול להסביר לעצמי? וזה בעצם קצת המהות של כל הדבר, של העולם הזה, שהוא בעצם לא מוסבר. אפשר להסביר אותו רק דרך השירה. בספר יש, נכנסתי איזה 12 שירים של אבא, אנחנו ראינו אחד, שניים בעצם, אחד, שניים, פה יש ספר, שיר שלישי, אנחנו נקריא אותו. אבל הדבר הזה שמנסים להסביר, ומנסים אפילו בעזרת משחק וכל זה, בסוף אין הסבר ויש רק שבר אחד גדול. נעבור לקיר הזה, אני רק פה אעצור שהנה, זה ציור ציירתי של לגו ב-82, וזה היה מין ריאקציה שלי על מלחמת לבנון, אז גם כבר אז לקחתי את הלגו למין נקודה כזאת, שהוא מין מטאפורה ודימוי לעולם, ודרכו אני יכול לעשות משהו שהוא קצת פוליטי או מסר חברתי או משהו כזה. טוב, אנחנו נעבור ונסתכל על הקיר הזה עכשיו. הקיר הזה, בואו תסתכלו על הקיר הזה. זהו עמוס. זהו עמוס, הוא הבן של יחזקאל. הוא חוזר ממילואים, פוגש את אשתו ומספר לה את הסיפור הזה. זאת נעמה,
נעמה זה המטפלת של חזקאל, היא ואיבון יושבות בית קפה, נעמה שואלת את איבון למה עזבתם את הארץ, ואיבון מספרת לה את הסיפור הזה, ובגלל זה הם עזבו את הארץ. יחזקאל פוגש את עמוס, עמוס בא לבקר אותו אחרי שהוא חוזר מילואים, ויחזקאל שואל מה קרה במילואים, איך היה במילואים, עמוס שואל, אתה באמת רוצה לדעת? הוא אומר, כן, אני באמת רוצה לדעת, ואז הוא מספר לו את הסיפור הזה. מהות הסיפור הזה, שאחרי זה הסתכלו, זה סיפור שעמוס היה בחברון, מילואים בחברון, והוא התעורר בבוקר, בודק את החיילים שלו, רואה שיש פלסטינאים כפותים, ויש פלסטינאי אחד זקן, כפות מת בתעלה. הוא מבין שהייתה פה התעללות, אחרי תחקיר קצר, הוא התמונה מאוד ברורה לו מה קרה, הוא בא למגד ואומר, תשמע, צריך לערב את מצח מה שקרה פה. המגד אומר לו, אם אתה חושב שעל כל דבר כזה צריך לערב את מצח, אתה לא מבין מה אנחנו עושים פה. עמוס אומר, תודה רבה שהסברת לי מה אנחנו עושים פה, ואיזה, אני שלום על ישראל, הוא עוזב את הצבא. הוא מספר לאיבון, זה רגע קשה, ועל הרקע הזה הם מחליטים לעזוב את הארץ. עמוס אומר לאיבון ביום אחד, זה מה שאיבון מסבירה פה לנכדה שלה, אלא לא לחברה שלה, היא אומרת, למה עזבתם את הארץ? עמוס אמר לי שלגדל את נוני בארץ זה גזר דין מוות לנוני. זה מין רגע קשה כזה. לי אישית זה היה קשה לכתוב את זה. הבן שלי שהוא היה בניו יורק באותה תקופה, אז הוא עזר לי, הוא כתב לי, כתבנו ביחד, הוא תרגם לי באנגלית את הספר ואת כל זה, וידעתי שהוא גם יתרגם את המשפט הזה, והוא בעצמו התלבט באותו זמן אם לחזור לארץ או לא לחזור לארץ. אז זה קצת מאוד מאוד אישי. אני חושב שיש הרבה אנשים בחברה שלנו שיש להם בנים שלא חיים פה, והדבר הזה נוגע להרבה אנשים. יחזקאל באיזה שלב שהם מדברים, הרוחות מתלהטות, ועמוס אומר לו, הפכנו להיות כמוהם. הוא אומר, מה זה כמוהם? עמוס אומר, כמו הגרמנים. הוא צועק אליו יחזקאל, תצא מהבית, בבית שלי לא אומרים דברים כאלה, ומהרגע הזה נותקו היחסים ביניהם. עמוס עוזב את הארץ, עמוס לא מדבר עם יחזקאל, מאז בכלל. לכן שבאים לביקור מלחמת המפרץ, באה רק אשתו של עמוס ונוני. עמוס לא בא לארץ לבקר, לא בא לארץ להיות עם יחזקאל, ואיבון, היא כן באה להיות עם אבא שלה שהוא ברמת גן, אבל עמוס נשאר בחוץ לארץ. אז כל הדבר הזה שהתחלנו שם, שהוא היה אבא טוב ושהיו לו יחסים מאוד טובים עם הילד שלו, מתנפץ לנוכח הדבר הזה. וההתנפצות הזאת בין אבא ובן או אמא ובת, היא דבר שקורה בהרבה מקומות, להרבה משפחות, בגלל שיש משהו שהוא טבוע במערכת היחסים, שהאבא, האמא, מה הם רוצים? שהילד יהיה כמוהם. כמוהם, ילך בדרכים שלהם, בדרכים שהם סללו לו, התאמצו בשבילו, שילמו לו שכר לימוד, אבל הוא לא, הוא רוצה ללכת בדרך שלו. והעימות הזה הוא עימות קלאסי לפיצוץ. אנחנו עדים לטרגדיה משפחת עוז עכשיו, גם אחרי המוות עוד עושים את זה, כאילו, אבל הדבר הזה קיים והוא חי בתוך העולם של כולנו. טוב, נעבור לקיר הזה, שאמרנו שהוא מתכתב עם הקיר הזה. הקיר הזה זה היום האחרון של הגטו, חיסולו של גטו וילנה. אבל קצת נלך אחורה בהיסטוריה. מה שקרה, ויטנברג התאבד, המחתרת הצליחה להחדיר לו בגניבה דרך שיתוף פעולה עם המשטרה, קפסולה של ציאניד, הוא התאבד. מהרגע הזה יש שבר גדול בתוך המחתרת, יש חלק גדול שאומר, בואו נצרף לפרטיזנים. מספיק עם הדבר הזה. עכשיו עוד מעט נראה מה זה הדבר הזה, כן? אבל בינתיים עוד אין פרטיזנים, בשלב שם מגיעים פרטיזנים ליערות מסביב לוילנה, והם שולחים שליחים למחתרת שיבואו ויצטרפו אליהם. חלק גדול, טוב, קודם נגיד מה זה הדבר הזה אולי. הדבר הזה, שבשבילו המרד, המלחמה, לא משנה איך נקרא לה, היא בנויה על עיקרון כדי שאבא ניסח אותו הכי טוב בקרוז הידוע, שאומר, אל נלך לצון לטבח, הוא אומר ככה, זה לא עוד פוגרום. היטלר החליט להשמיד את כל יהודי אירופה. ההכרזה הזאת היא טוטלית, היא
מפקחת עיניים, היא גוזרת דבילון האשליה, היא אומרת, אין אשליה, תורידו את האשליה. לא הולכים מחנה למחנה, זה הכל בלוף. היטלר החליט להשמיד את כל יהודי אירופה. ואז מה יש לעשות? אין מה לעשות. אדם אחד או שניים או בודדים יצילו את עצמם. העם היהודי לא יציל את עצמו. אז מה שנשאר זה שאנחנו, שנשארנו הבנים של אלה שנשארו אחרי השואה, יספרו בסיפור הגדול של מה שהיה, יהיה גם סיפור שהיו יהודים שנלחמו נגד הגרמנים. נלחמו לא למען להציל את עצמם, אלא למען הכבוד היהודי. זה הכל. ואת זה הם רצו למכור ליהודים, חשבו שהיהודים יקנו את זה. ברגע שהם ראו שהיהודים לא קונים את זה, כל הרעיון היה שהיהודים יקנו, וזה יהיה אפרייזינג גדול, כמו בגטו ורשה, וזה יהיה כאילו מין אתוס גדול, כוכב גדול שזהר בשמיים שחורים מאוד, כן? אבל היהודים לא קנו את זה, ואז חלק מהלוחמים אומרים, אז בשביל מה אנחנו נלחמים פה? נלך לפרטיזנים, נלחם כמו כולם, נגד הגרמנים, בלי כל הכבוד של העם היהודי. אבא מחליט שמי שרוצה, יעזוב. עוזב את קבוצה גדולה, וגם האח שלו הצעיר, שמו מיכאל, הוא חלק של הקבוצה הזאת. הקבוצה מגיעה ליער דרך תעלות הביוב, המורה דרך באיזשהו שלב, די מאוחר אמנם, אומר להם, תחכו פה, אני הולך לארגן כל מיני דברים. הוא קורא לגרמנים, הגרמנים הורגים את כולם. במערב, מתוכנן, וזהו. בזה נגמר הסיפור הזה. למרות שיש קבוצות שיוצאות, ויש קבוצות שהצטרפו לפרטיזנים, אבל הדילמה הזאת די שוברת את הקבוצה. אנחנו רואים פה את היום האחרון שמחליטים לחסל את הגטו. הקבוצה הלוחמת מקבלת אינפורמציה, והיא מתארגנת בעמדות. פה אנחנו רואים אחד מהלוחמים בעמדה, הוא מזהה כיתה או פלוגה, אני לא יודע כמה היו שם, של גרמנים שנכנסים, נותן לנו להתקרב עד מתחווה הרובה שיש לו, יורה והורג את מפקד הפלוגה או המחלקה. הגרמנים רואים את זה, הם כבר מבינים, הם היו בסרט הזה, הם היו בגטו ורשה, רואים, אחורה פני, כל הפלוגות הגרמניות עוזבות את הגטו, קוראות למשטרה היהודית ואומרים לו, עכשיו אתם תעשו את העבודה. ומי שעושה את העבודה זה המשטרה היהודית. בפני הלוחמים עומדת כרגע תמונת מצב שאם הם נלחמים, הם נלחמים נגד יהודים. אם הם הורגים מישהו, משהו, הם הורגים יהודים. זאת אומרת, זה מצב קשה מאוד. אבא שכל הדרך, לאורך כל הדרך בגטו וינה, לא הסכים שיהרגו משתפי פעולה, שיהודים לא הורגים יהודים. אומר, אנחנו לא הורגים יהודים. מה זה אומר? זה אומר שבעצם חלום חייו, כמו שמרדכי אנילביץ ניסח את זה, חלום חיי התגשם, ראיתי הגנה יהודית בגטו, הדבר הזה מתנפץ. אין. כל הדבר הזה נשבר לרסיסים, ומחליטים ללכת לתוכנית ב', זה להתכנס כל הלוחמים סביב נקודה מסוימת, שם יש פיר של ביוב, לרדת דרך תלות הביוב ולהתחבר לפרטיזנים ביער. כשהם מתארגנים, איכשהו נודע השמועה הזאת בין תושבי הגטו, ומאות אנשים מתכנסים סביב הפיר הזה, ובאים בדרישה ללוחמים שיקחו אותם איתם. הטרגי ביותר זה שבאים ההורים של אותם אנשים, סך כל לוחמים איזה אנשים 17-19, כן? זה ילדים באיזושהי צורה, באים ואומרים, מה איתנו? אנחנו ההורים שלכם, אנחנו גידלנו אתכם. אנחנו נתנו לכם חיים, ועכשיו אתם משאירים אותנו פה מאחורה. יש חלק קטן של לוחמים שזהו, עוזבים את הכל ונשארים ההורים שלהם. אמא של אבא שלי מגיעה ואומרת, מה איתי? ולה הוא אומר, אין לי לך תשובה. הדבר הזה זה השק הגדול ששוכב על כתפיו כל החיים. ובשיר הזה הוא מתאר את הטרגדיה הזאת, הוא אומר ככה, לא יישא איש אמי את מיטת אמי, לא ייגש איש אמי אל מיטת אמי, גשו אל המישורים הגדולים, שאו עיניכם אל הנהר הלבן, מצביע מצולתו ומושך כחרטום של אונייה כבדה בקרח, ואמרו אמי, אמי, אמי. בשתי שורות פה, שכמעט לא משנה כלום, רק את ה...
המילה הזאת, הוא אומר, זה לא בעיה שלכם, זה בעיה שלי, השק הזה הוא שלי, רק אני אסחוב אותו, לא אתם, אף אחד לא יכול לסחוב אותו מלבדי. אבל בסוף הוא פונה לאיזה עם, מין קהילה לא ברורה, ואומר, תגידו יחד איתי, אימי אימי. זה מין ביטוי קצת לתפיסה שלו של העם היהודי, שאחד מן המניין, הוא כתב על זה, יש מין מאמר כזה גדול יפה שלו, אחד מן המניין, שאין אחד בלי המניין, והמניין לא יכול להיות בלי האחד. שאין יחיד בלי יחד, ואין יחד בלי יחיד. שהדברים האלה משולבים אחד בשני. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד, לפני שאנחנו עוברים לחדר הבא, זה שאבא מאוד אהב יהודי בשם מנחם מנדל מקוצק, שאמר, אין דבר יותר שלם מלב יהודי שבור. ואני הרבה פעמים שמעתי אותו, אומר לי או לאחרים, שאנחנו העם היהודי, יש לנו לוחות שבורים, נכון? זוכרים שמשה רבנו ירד מהר ושבר את הלוחות, עלה עוד פעם סיבוב שני והביא לוחות שלמים. זאת אומרת שבעם היהודי יש לוחות שבורים ולוחות שלמים. שאם יהיו לנו רק לוחות שלמים, אנחנו נראה עם פנאט קיצוני ונבוא למקומות הכי חשוכים שיש, ואם רק נהיה עם לוחות שבורים, אז נהיה, זה יביא אותנו לניהיליזם ולייאוש טוטלי, ולא משם לא תצמח יצירה. שמבחינתו, האדם היהודי השייך לעם היהודי, שאמרנו מה עכשיו על העם הזה, האדם הזה הוא חייב להיות עם שתי לוחות בליבו. זה איך שהוא ראה את האיש היהודי בתוך העם היהודי, לחיות בתוך שבר. וזה גם אחד הדברים שרציתי לבטא בספר, את דמותו של יחזקאל כאדם באמת חזק, עם דעות מאוד גדולות, עם מעשים הרואיים, אבל באיש שבור ומרוסק מבפנים, מהרבה טרגדיות פרטיות שהוא עבר במשך חייו, ובעצם הוא באמת מין שבור שלם כזה. אז טוב, בוא נעבור לאן. טוב, פה אין לנו כל כך הרבה זמן, אז לא נתעכב על הסרט הזה. אני רק אגיד שהסרט הזה זה 13 דקות מהצגה. אחן עשה הצגה, אחן, התיאטרון אחן בירושלים עשה הצגה, שנקראת יחזקאל. ואני ובמאי צילמנו את זה ועשינו מזה מין סרט. מה שאתם רואים פה זה 13 דקות מהצגה. מי שאחרי זה ירצה, יראה את זה בצורה יותר פרטית. בעיניי זה מאוד מאוד יפה וגם מאוד מאוד מרגש. החדר הזה הוא מין שילוב כזה, יש פה שלוש תמונות שהן נעשו אחרי ההצגה. הן בעצם תמונות שעשיתי, לא קשור לספר, אלא רציתי איכשהו לבדוק את הדבר הזה שעשיתי מול התיאטרון. לשים את זה על במה ולראות את זה, איך זה עובד כיצור תיאטרלי. אני לא יודע אם זה עובד או לא עובד, אבל זה שלוש תמונות האלה, פה יש כבר תמונות של החצר הקיבוצית והשדה. אני אקרא את השיר על השדה. השיר מתאר אדם שהולך, יוצא לשדה, כרגלו. יוצא לשדה, רואה את, את השקיעה, רואה את חילוף העונות, הכל יפה, הכותנה, הלבנה, הכתפת הגדולה, מין תיאור אימפרסיוניסטי, מאוד יפה של אדם שהולך בשדה. אבל אז, הוא יושב על יד החלון, היה לו צריף, והחלון של הצריף צפה לשדות ולחורשה. וערב בערבו, החלון שמאחוריו אני יושב עכשיו באפס מעשה, בחלון הזה המרושת נשקף עץ אבוקדו, ענף טעון נוגע ברשת ונרתע, לוחד רוח בצינורות כבושים עולים רחשים עמומים מקולות יער. ואז, בדיוק אז זה קורה, אגסי אבוקדו קהים והצטורבלי אורנים לא מכאן, משלבים אצבעות, חובטים על עיניי, מוחים מעיניי, משהו כמו הר מגושם. כפולי אפיק, הווילה ונח אלכסנדר מתערבבים, עריבים זה בזה. עד כלות המילים משחק בי מחבואים שדה של אותם. במורד השנים ומעלה הראות מתעבר, אני חושש יותר מדי עולם בתוכי. פה זה בעצם המוטו של התערוכה, שהווילה זה הנהר שעובר בווילנה ונח אלכסנדר שהוא מצפון, מדרום לקיבוץ, הם משתלבים ביחד, שהעיצים של אבוקדו והצטורבלים של יער שלא מכאן
משתלבים ביחד. ויש לנו פה השדה. השדה זה הדבר הזה, השדה, אני גם מאוד אוהב שדות, וגם תראו בחדר האחרון את השדות. השדה זה הדבר הכי ארצי שיש לנו. אין דבר יותר ארצי מהשדה, זה אדמה, חורשים את האדמה, זורעים בתוך האדמה, משקיעים את האדמה, קוצרים את החיטה, ומהחיטה עושים לחם שאנחנו אוכלים אותו. אין דבר יותר אמיתי, חי וארצי, מה שהשדה. אבל יחד עם זה, בשדה הזה יש שדה אחר. שדה של זיכרונות, שדה של כאבים, שדה שמבטא היסטוריה אחרת, מין שדה אבסטרקטי שחי בתוך השדה האמיתי. והשילוב ביניהם, הוא אפילו אומר, לא רק שהם מתערבבים זה בזה, הוא אומר, הם מריבים זה בזה, שכאילו השדה הזה, בלי השדה הזה, הם לא יכולים לחיות, כאילו שדה אחד מזין את השדה השני. לקראת הסוף אני אקרא את השיר הזה, מין צוואה כזאת, נראה לי, של אבא, שהוא כותב ככה, לו ידענו להרים עוד סעיף אחד, אפשר היינו מגלים את פני הקרובים לנו יותר מהדברים שלמענם יצאנו למלחמות. שיש איזה דבר, איזה צעיף קטן, שכל אחד יכול להסיט אותו, זה לא איזה הר, האברס, או לכבוש איזה מוצב עם דיוויזיה. סך הכל, לעשות דבר קטן, ולראות את הדברים שבאמת, באמת חשובים לנו. ואת הדבר הזה כל כך קשה לעשות, אולי כמעט בלתי אפשרי. וזה מין תפילה שיהיה לנו הכוח לעשות את הדבר הקטן הזה שהוא בתוכנו, הוא לא נמצא מחוץ לנו. טוב, נעבור לחצר הקיבוצית, יותר משמח קצת. מ-75, נכון. נכון, מי שמחה. מה הציורים שבקיבוצים? קיבוצים זה מ-2012 בערך. מה? הגרת, עד 2000. הלכת להיות בקיבוצים לראות איך זה? כן, זה רעיונות מתבשלים, הם לא החלטה, עכשיו מחליטים את זה. זה מתבשל בשלב, זה יוצא החוצה. אני גם מדבר קצת איך דברים יוצאים החוצה אל הציור, מתי דברים יוצאים, אז זה מתבשל. אנחנו מגיעים לחצר הקיבוצית. החצר הקיבוצית זה ציורים שציירתי מ-2012 עד 2017 בערך. יש פה, אפילו בכיתוב יש פה בעיות שגליה כותבת חצר קיבוץ ואני כותב את זה החצר הקיבוצית. באנגלית זה במקום קיבוץ יארד, קיבוץ קורט יארד. למה קורט יארד? כי בקורט יארד הקהילה מתכנסת. סביב הקורטיארד, ושם היא מחליטה בתפיסה יותר קדומה של הקהילה, כן? סביב הקורטיארד נוצרים הדיון הפנימי של הקהילה, מי היא ומי היא תהיה. וגם בחצר הקיבוצית, הדשא הגדול שמחבר בין חדר אוכל לבית תרבות, שם יש הכינוס הגדול של הקיבוץ. אני אדבר על זה קצת טיפה אחרי זה. אני וגליה הוצאנו פה משהו מאוד נחמד לדעתי. שהדמין דפדפת כזאת, הנה, למי שיש פה ראיתי גם הדפדפת, כל אחד יכול לקנות אותה, וגם מי שקונה את הספר, הדפדפת היא בתוך הספר. הדפדפת היא בעצם מין שיחה שאני מנהל עם גליה על הנושא הזה של החצר הקיבוצית, ואחרי זה אני איבדתי אותה בצורה יותר מורכבת, ודעתי היא כתובה מאוד יפה מבחינה הזאת שהרעיונות המורכבים, הם נגישים לכל אחד, הם בהירים וכל אחד יכול להבין אותם. אני שואלתי איך עשיתי את הסדרה הזאת ולמה עשיתי אותה, אז אני אומר ככה, על הסדרה הזאת עבדתי 5 שנים, לאורך השנים ציירתי 8 קיבוצים שונים, מקיבוץ דביר שבדרום ועד קיבוץ כפר אופין שבעמק הירדן. פה בחדר הזה יש ככה, זה עין החורא שם, 1, 2, 3, 4 זה כפר אופין, פה 1, 2 זה רבדים, זה רוחמה וזה גלעון. אז כבר פה יש די הרבה קיבוצים. אני מצייר ככה. בעבורי המושג חצר קיבוצית הוא ביטוי פיזי ותכנוני להבנה של חזון חברתי שמאמין שכיבוש אדמה חייב לבוא יחד עם תקווה לחיים טובים ושנוף יופי, יופי נופי הוא מרכיב מרכזי בחלום הזה. הסדרה כוללת נופים ומרחב ציבורי של קיבוץ, ולשאלתך,
הרעיון הראשוני התחיל בעצים ובהתייחסות למקומם בעולמו של הגן בכלל ובקיבוץ בפרט. הנוי כנווה מדבר. המאפיינים של הציורים הם בראש ובראשונה עצים ענקיים, חלקם נטועים בקרקע זה 80 שנה. בין העצים העצומים הללו שהתפשטו מרחב נטועים בתי הילדים, בתי החברים הצנועים עם גגות הרעפים האדומים. ובשבילים הצרים שמתנגזים אל חדר האוכל, שמוקם מרכז הקיבוץ, נעים ילדים, עגלות, כלבים וקלנועיות. בדומה לגנים הפרסיים וגני המנזרים, החצר הקיבוצית היא ביטוי ויזואלי ופיגורטיבי של עולם בעל החזון, העוסק בחשיבה מה הם חיים ראויים לאדם ביחסו לעולם. אני עוצר במשפט הזה שנייה, כי כאילו פשוט ומובן. מה הם יחסים ראויים בין אדם לאדם? אנחנו מתעסקים בזה בלי סוף. גם היהדות, שאנחנו חלק שלה, ונקצר ונגיד שבגדול, זה אל תעשה לחברך מה ששנוע עליך. זה ביחסים בין אדם לאדם. אבל מה היחסים בין אדם והעולם? אין לנו שום מושג. היהדות לא מתעסק בזה בכלל. אין טקסטבוק על זה, כלום. זאת אומרת, באנו לארץ ישראל ואין מה לעשות, באנו לעולם. צריך להתייחס לזה. כל מגדל שמקימים פה, כל גשר שעושים פה, כל כביש, כל כפר שמקימים, כל עיירת פיתוח, כל הרחבה, בתים של הרחבה, כל דבר שאתה עושה, זה ארץ שלך, זה המקום שלך, ואתה צריך לשאול את השאלה הבסיסית, מה היחס שלי לדבר הזה שנקרא העולם? היום במקרה, כאילו עברתי ברחבות, הרחבות עכשיו בקיבוצים ומושבים זה דבר מאוד מאוד חזק, ומשנה מאוד את כל התפיסה הזו של האדם ביחסו לעולם. התפיסה הקיבוצית והתפיסה של הרחבה, זה תפיסות אחרות לגמרי בכלל, כן? בדבר הזה, רק ניקח את נושא התריסים האלה, התריסים החשמליים. כולם יש להם תריסים חשמליים. מה התריס החשמלי עושה? ככה, אדם שהולך לישון מוריד את התריס, הוא לא רוצה להתעורר. יוצא מהבית, הולך לעבוד, חוזר בשש בערב, משכיב את הילדים, רוחץ את הילדים, אוכל לארוחת ערב, מגיע לחדר שלו. מה, הוא ירים את התריס? הוא רוצה בבוקר לישון. התריס מורד. ככה חיים עם תריס מורד כל הזמן. יחס אל העולם, ככה. זהו, סגור, אני והעולם. רק העיקר לשים את המכונית שם על יד הבית, וזה מה שיש. אין הדבר הזה שבן אדם היה הולך הביתה. הולך הביתה, איזה 10 מטר, והיה לו איזה עץ אבוקדו מפה, ופה עץ תפוז, ופה, כאילו איזה שלב כזה שהוא והעולם מתחברים ביחד לפני שנכנס לבית. פה נכנסים במעלית, לחניון, מעלית, עולים הביתה, נגמר. אין הדבר הזה, הוא ישנו אולי, אבל הוא חסר מאוד, וזה מין נקודה שחשוב לי להדגיש אותה, כי בקיבוץ היה הדבר הזה, הוא היה מאוד חשוב. אם תעלו ותקראו, שם איפה שהתחלנו, יש שם מקום שנותנים כבוד לאיש שתכנן את ביקל, את כל הדבר הזה, וכתוב מה הוא חשב. לא מה אני אומר שהוא חשב, מה הוא חשב. והוא חשב על זה. זו פיסת נוף שעוזרת לאנשים להתמודד עם העולם הגדול, לעתים עוין שמקיף אותם. היא נוצרה כדי לשמש מעין רחם שבו חברה חדשה שאפה לגדול ולגדל את ילדיה. ואני שנוהג לצייר את המרחבים הפתוחים, רציתי מידה מסוימת לחזור לרחם הזה, לחזור לחצר הפנימית שבה עברה ילדותי הפרחחית ומשובות נעוריי. לעולם הנופי הזה יש חשיבות רבה בעיצוב עולמי הרוחני והאסתטי. אני גם רציתי לתת פה הרבה על התפיסה הסוציאליסטית של המרחב, שהמרחב הוא גדול והבית הוא קטן, כן? הבתים היו 40 מטר, גדלו ל-54 מטר, היום פה בונים ברחבות בתים של 400 מטר, כן? אבל הדבר הזה, היחס בין הפרטי לציבורי. מבחינה מסוימת זה מאוד מאוד יפה. ברור שגם אני עוד זוכר את עצמי כילד, שהיו שיחות קיבוץ אם מותר קומקום חשמלי או אסור קומקום חשמלי. וטלוויזיה, להכניס טלוויזיה לחדרים, זה ממש שיא הבורגנות. היום שאתה מסתכל אחורה, זה נראה אבסורד, היום שאתה מסתכל אחורה, אתה רואה כמה הבורגנות כבשה את החיים הקיבוציים, שעוד שהילדים שלי היו קטנים והיו באים לבקר את הסבים, הם היחידים שהתרוצצו על הדשאים ועשו צעקות ושיחקו כדורגל, וכולם ספונים בבתים עם הטלוויזיה, עם התריסים המוגפים. זאת אומרת, ההוויה הזאת, שהייתה הוויית חוץ גדולה, כן? היא הולכת ונעלמת ברגע שהכל מתרכז סביב העני, ואני בתוך הקופסה הזאת, שנקראת בית, כן?
והדבר הזה שהיה בחוץ, היו לו אולי דברים אכזרים מאוד, אבל היה משהו של המרחב הציבורי הגדול שבו הדברים קורים. ושם הילדים מתחנכים, שילדים הולכים חופשי בשדות, חופשי מטפסים על העצים, אף אחד לא בודק אותם, שואל אותם כל הזמן, איפה אתם, מה אתם, מה אתם עושים, מה אתם לא עושים, כן? הולכים. אני זוכר שאני וחבר שלי, פעם מצאנו איזה סליק כזה של רימונים. רימוני יד הם כאלה, פעם היו כמו, זה נראה משקפות, היינו מבחן של משקפות, והלכנו, ואז חבר קיבוץ ותיק הרביץ לנו וצעק עלינו, מה אתם עושים? אתם בכלל לא יודעים מה זה, כן? זה רימוני יד, הייתם יכולים להרוג את עצמכם. אז יש הסיכון והפן שבחיים האלה, כן? אתה מוצא דברים, מצאת משקפות, כן? אבל יש גם החופש הגדול של הילד לנוע בתוך המרחב, לחיות חיים של מרחב ממש, שדה, עצים, לא רק הפלייסטיישן האלה. אז אני כרגע, לפני שאנחנו עוברים לחדר הבא, אני רק רוצה לדבר על העניין של התרבות. החצר הקיבוצית הייתה מורכבת שמצד אחד יש חדר אוכל, מצד אחד יש בתי תרבות. אם תראו מה ביקל הזה תכנן, כמה בתי תרבות הוא תכנן בקיבוצים, או אם מישהו מכיר בתי תרבות בקיבוצים, זה מפואר. אתה אומר, מה האנשים האלה חשבו? מה הם חשבו להם? הם בנו להם בתי תרבות ענקיים. אבל כן, הם חשבו, באמת חשבו, שמפה, מציון תצא תורה. מעין חרוד תצא תורה לכל הארץ. בית השיטה ועין חרוד, זה המרכז הרוחני, כן? מפה, כל ארץ ישראל, תשאיר את השירים שהגבעטרון שר, תשאיר את ההצגות, את המוזיקה שנחצ'ה כותב מבית אלפא, כן? הכל יקרה מפה. והיחס הזה אל הבתי תרבות ואל התרבות ואל החגים, זה יחס שמבטא גם, פה יש בבית שיטה מרכז כזה לתרבות יהודית, אבא שלי גם, זה היה מאוד מאוד חשוב לו, הדבר הזה שהקיבוץ הוא מהפכה בתוך העולם היהודי. זה לא מהפכה נגד העולם היהודי, זה מהפכה בתוך, בתוך העולם היהודי. איפה אפשר להביע את זה? זה רק בחגים. כי החגים קשורים לתרבות היהודית, משתמשים בטקסטים שהם טקסטים יהודיים, אבל נותנים להם פרשנות עכשווית. וזה מהות הרעיון הזה של בתי התרבות ושל החצר הקיבוצית ושל החגים, שאני לא מצייר פה את החגים, אבל השדה הזה, הדשא הגדול, זה הבמה הגדולה שבה זה קרה. טוב, נעבור לחדר האחרון. כן, זה דפסים, זה דפסי עץ, חיתוכי עץ, זה קשור לתרבות בייחוד של תרבות גרמנית או יפנית. זה הפלטות, אלה הפלטות, זה לא הדפס עצמו, זה הפלטות. על הפלטות אתה מורח את הדיו, שם את הנייר, שם את זה במחבש ויוצא הדפס. אבל חשבנו שהפלטות האלה, יש להם המון המון כוח. בחדר הזה אני אדבר רק על בעיות של ציור, לא שואה ולא קיבוץ ושום דבר, רק על הבעיות של הציור שהם חלק מהעולם שלי. ויהיו שלוש נושאים שאני אדבר עליהם. אחד, זה החלוקות האלה, שבטוח יש חלק, תמיד שואלים אותי למה החלוקות ולמה אני מחלק את התמונות. דבר שני, אני אדבר על המאמץ, על המאמץ בציור והמאמץ בכלל, מה המשמעות שלו. ודבר אחרון, אני אדבר על העין המתפעלת מול העין המתבוננת, מבקרת, סלש מבקרת. אז נתחיל עם החלוקות. איך התחלתי עם החלוקות? ציירתי פה בריכות דגים ומאגרי מים מכפר אופין עד גשר, ונוף שאני מאוד אוהב, ובשלב הגעתי לבריכה הגדולה של חמדיה, והיה נראה לי שאני צריך משהו כזה, בגודל כזה, יותר גדול מזה. ככה הייתה לי הרגשה, והאוטו שלי יכול להכניס רק ציור בגודל כזה. אז לקחתי שישה בדים, 2.40 גובה היה ו3 מטר רוחב, ממש גדול, זה בערך בגדלים האלה. וככה זה התחיל. כשנסעתי לניו יורק, בגלל הפסדות של הבתים בניו יורק, זה ממש מצחן בעיניי לעשות מין קולאז' כזה של פסדות של ריבועים ומלבנים, ובתוך זה הבית עצמו חי. מה שהמהות של הדבר הזה אומר ככה,
כל ציור בפני עצמו הוא יחידה עצמאית, נגיד הציור הזה, הוא עומד בפני עצמו, הוא לא צריך עוד ציורים שיתמכו אותו. כל ציור שתיקחו אותו ותתלו אותו על הקיר, הוא עצמאי. אבל יחד עם זה, הם משדרים משהו אחד טוטלי. המשהו הטוטלי שמשדרים זה שדה צהוב בקיץ. וכל דבר כזה הוא בשביל עצמו מהות. שדה זה מהות, צהוב זה מהות, וקיץ זה מהות. אז יחד עם זה שהם מפורקים ומפורדים ומורכבים בצורה לא לגמרי קוהרנטית, אבל המהות שלהם היא אחת והיא מאוד מאוד קוהרנטית. אז אני אעבור לציור הזה, אני סובב אתכם, אבל זה הסיבוב האחרון שאתם תעשו. פה הדבר הזה הוא הרבה יותר מורכב. קודם כל יש פה איזה מין דבר כזה שבאתי, הבד הזה היה צריך להיות פה, באתי, ראיתי שהוא פה, נראה לי ממש נחמד, יותר טוב אפילו, והוא נשאר פה. יש משהו כזה משחקי, אתה שבץ את זה ככה, ככה, אתה יכול יותר לשחק, זה לא כך מחייב הכל. אבל פה יש תפיסה יותר מורכבת של החלוקות, כי יש לנו חלוקה של השליש הימני. הוא כולו עולה מלמטה למעלה, הוא כולו בצבעים, בוא נקרא, natural art, local color, כאילו דברים מקומיים וריאליסטיים, הצבעים. פה זה, כל השני שליש הזה, הוא הולך בצורה מאוד מאוד מוחלטת בקו אופקי, וגם הצבעים, יותר צבעים גוגנים, צבעים פוביסטיים, צבעי נפש, נגיד צבעים כאלה, אין כל כך במציאות. צבעים פחות מציאותיים, יותר נפשיים. אבל בסך הכל, הדבר הזה מבטא משהו מאוד ספציפי. מבטא, או כל מי שמכיר את המקום הזה, יודע שזה בית הזקנים בקיבוץ גלעון. זה ברור, זה לא איזה מקדש בתאילנד, זה לא אחוזה בדרום אמריקה, זה בית זקנים בקיבוץ גלעון. מי שלא מכיר את בית הזקנים, מזהה שזה משהו כזה בית עם כאלה קלנועיות, אבל זה לא, זה אומר משהו אחד, זה לא אומר הרבה דברים שעם פרשניות מפה עד הודעה חדשה. בזה אני רוצה קצת לעמוד על הדבר הזה של הפרטי, הלוקלי מול הכללי, האוניברסלי. לי חשוב שיש בדבר שאני עושה גם את הפרטי ממש, המקומי, כל מי שהיה בקיבוץ גלון יודע מה זה. כל הדבר הזה שאני אגיד לכם איפה השדה הצהוב הזה, כולם ידעו איפה זה, זה בעמק האלון, בין תל אביב לירושלים, כולם עוברים את זה, כולם רואים את זה, כולם מכירים את זה. זה פחות או יותר לא כולם מכירים, אבל מי שמכיר יודע מה זה. ויחד עם זה, יש פה עקרונות אבסטרקטיים שאמרתי לכם על החלוקות. הציוונות הזאת מתקשרת לעולם ציורי מסוים, הציוונות הזאת מתקשרת לעולם ציורי גם, נגיד השדה הזה הצהוב שהוא מאוד מאוד לוקלי, נראה, כל אחד יראה שהוא קשור לוואן גוך, אחד יראה שהוא קשור לדיבנקורן, הוא קשור לתרבות שהיא לא רק הדבר הזה, וגם הוא קשור לציורים של שדות צהובים של מיכאל גרוסצייר, שהוא צייר ישראלי, אז יש היחס בין הלוקלי לבין האוניברסלי. אחרי זה בין הפיגורטיבי והאבסטרקטי. אני חושב שכל ציור טוב או כל אמנות טובה היא בנויה על יסודות אבסטרקטיים. זה כמו מוזיקה. אתה בונה קומפוזיציה על עקרונות, אתה לא בונה קומפוזיציה, אני יודע, על שירי עם. זה חלק, אבל קודם כל יש עקרונות, איך סימפוניה בנויה ואיך סונטה בנויה. זה עקרונות אבסטרקטיים שעליהם אתה בונה את המערכת הזאת שנקרא קומפוזיציה. אבל בתוך הדבר הזה, כן, בתוך האבסטרקט, יש גם עולם שהוא אמיתי. נגיד, דוגמה, אתן לכם, עכשיו יש השדות הם ירוקים, שדה של החורף הוא ירוק, אבל גם חורשים, חלק מהשדות חורשים, אז יש אזור חום ונגיד אזור ירוק מתחתיו. אני יכול לצייר תמונה שיש בה חום וירוק, יחסים בין חום וירוק. זה כמו תמונה של רודקו, תמונה מופשטת לגמרי. אם אני שם טרקטור כזה, בגודל כזה, בתוך השדה, כולם יודעים שזה שדה. זה לא רודקו, זה שדה. ומי שחרש בטרקטור בחורף, גם מריח את הריחות, יש לו אסוציאציות ממש עמוקות של הרגע שלו, שהוא היה בשדה בחורף. הוא מכיר את הדבר הזה. אני לא אומר, לא כל אחד חרש בטרקטור, לא כל אחד מכיר, אבל כל אחד רואה טרקטור בשדה, הוא יודע שזה שדה. אז יש הדבר הספציפי נותן לאדם הספציפי הרגשה ספציפית של עולם, כן?
זה לא, לא דבר כללי. הוא מרגיש משהו שהוא ירגיש ברגע מסוים בחיים שלו, וזה פשוט נותן עוד נדבך לציור. זהו, זה היחס שאני חשוב לי בציור שלי, היחס בין הלוקלי לכללי, בין הפיגורטיבי לאבסטרקט. אם אתה אומר לילד שלך, תעשה מאמץ כזה ותקבל תוצאה כזאת, או תעשה מאמץ כזה ותקבל תוצאה כזאת, ברור שכולנו כמעט נגיד לילד לעשות מאמץ כזה ולקבל תוצאה כזאת, כי ככה הוא יכול להתפתח. איך הוא יעשה מאמץ כזה ויקבל תוצאה כזאת? הוא יעשה את הדברים שהוא טוב בהם. מי שטוב מתמטיקה, יתפתח מתמטיקה. מי שהוא ספורטאי, יתפתח כספורטאי. מישהו מוזיקאי, שילך למוזיקה. ואז כל הזמן הוא יעשה את הדברים יותר ויותר מקצועי, והיחס בין המאמץ לתוצאה יותר גדול. הוא יעשה מאמץ קטן, יקבל תוצאה גדולה. אבל יש כאלה, אני אחד מהם, שהייתי אומר, הפוך, תעשה מה שאתה לא טוב בו. אני לא אומר שאיציק פרלמן ילך לשחק כדורסל, אבל... אבל משהו בגבולות הסבירים, תעשה מה שאתה לא טוב, אז יהיה מאמץ גדול, תוצאה קטנה. מה זה? זה מזוכיזם? מה זה הדבר הזה? מה שקורה בדבר הזה זה הרבה פעמים תסכול, כעס, התחבטות, התבחששות, מין דבר כזה שלא מתקדם לשום מקום, יכול להביא גם לידי ייאוש, לידי כעס, המון דברים לא טובים יש בדבר הזה. אז למה לעשות את זה? כי בתוך הדבר הזה נמצא השינוי. רק בתוך הדבר. השינוי והגדילה שהיא באה מתוך שינוי, גדילה לא באה לא מתוך שינוי, גדילה באה מתוך שינוי, היא רק באה מתוך ההתחפרות הזאת, מתוך הדבר הזה שאתה לא יודע לעשות אותו. אתה מחפש את התשובה בלי לדעת שתגיע תשובה. והדבר הזה גורם לאדם הצעיר לבנות את עצמו. עכשיו, בציור, אני גם רואה את זה, אני רואה שהמאבק הזה באזורים שאתה לא יודע, הוא מייצר איזו ויברציה כזאת, איזה מין רוגז פנימי כזה של הדברים, שהם רוצים להתיישב, הם לא יודעים איך הם מתיישבים, ובסך הכל אני מרגיש שהדבר הזה הוא החיים שנמצאים בתוך הציור. אם אני הייתי עכשיו לוקח ומעתיק את הציור, נגיד שמישהו יבוא וישלם לי 30,000 דולר, 40,000 דולר, נגיד, תצייר לי את הציור הזה עוד פעם, ונגיד שאני לא אעמוד בפיתוי ואני אצייר לו, יהיה קשה מאוד להרגיש את ההבדל, אבל יהיה חסר הדבר הזה. יהיה חסר המאבק הזה שבא לידי ביטוי בתוך כזה ההתרגשות הקטנה שבקווים של המכחול. זו דעתי, לא חייבים לקבל אותה, כך אני מרגיש איתה. אני אגש לנושא האחרון, זה נושא ההתפעלות, העין המתפעלת מול העין המבקרת והמתבוננת. אז אני אעשה כבר מין קיצור תולדות הזמן בפילוסופיה. עד להגעתם של הפילוסופים היוונים, האדם מתייחס אל הדבר הגדול הזה, שנקרא לו אלוהות, נקרא לו הטבע, נקרא לו כוחות הטבע, היקום. אין מצב שאדם לא יתייחס לדבר הזה, זה חלק ממנו, הוא יתייחס אל זה. הוא יתייחס אל זה בצורה מיסטית, על ידי הקרבת קורבנות, ריקודים, משתאות, ציורים, אבל הכל היה בהרגשה שיש דבר גדול שצריך להתמסר עליו באיזו התמסרות שהיא לא רציונלית, אלא באה מנפש, באה מאיזה אזור של חלום ושל איזה תפיסות פנימיות שהן כולם בעצם בנויות על איזה משהו, על פחדים קדומים והרגשה שהדבר הגדול הזה הוא מעבר לכוחותינו. באו היוונים, אמרו, סלקו את כל השטויות האלה מהשולחן, זה ממש לא שייך. הדבר הגדול הזה זה לוגוס. מה זאת אומרת לוגוס? יש פה תיאוריה מתמטית פשוטה, לא פשוטה, מופשטת לגמרי, שהיא יורדת לצורות גיאומטריות בסיסיות ומופשטות, שהן האידאות הגדולות של העולם, ומפה באים חוקי הטבע וכל העולם שאנחנו חיים בו, שאנחנו פועלים בו, פועל לפי חוקיות, חוקיות שהיא כולה לוגית, לא כל מיני קרבת קורבנות וריקודים. זה איך אנחנו יכולים להבין את הדבר הגדול. נתנו לנו פה את הלוגוס הקטן,
רק מהלוגוס הזה אנחנו יכולים להבין את הלוגוס הזה. לא משתאות ולא שיקורות ולא כלום. זה. מה שמפריע לדבר הזה לעבוד בצורה נכונה, בצורה בהירה, בצורה מקסימלית, זה החושים שלנו. החושים, אנחנו עם כל השטויות שלנו, האהבות שלנו, הסנאות שלנו, הקנאות שלנו, ההתפעלויות שלנו, זה מפריע לנו שזה יהיה נקי, זה צריך להיות נקי. אם זה יהיה נקי, תהיה חשיבה בהירה ונוכל להתקשר לדבר הגדול הזה. סוקרטס ממש בז בצורה ברורה לאומנים, בייחוד לציירים. אבל הפילוסופים הגרמנים שהגיעו מהשמונה עשרה והתשע עשרה אמרו, מה זה שטויות האלה של הגרמנים? עוד דבר, כל המדע שלנו, שאנחנו היום אנשים שמאמינים במדע, חיים מתוך המדע, בנוי על התפיסות האלה. תפיסות מאוד יפות, האובייקטיביזם הזה של העולם, שלא משנה מי אנחנו, לא משנה מה אנחנו, ילד, אישה, אדם, זקן, לבן, כחול, צהוב, לא משנה הכוח, כוחות הטבע פועלים על כולם אותו הדבר, ובזה השוויונות הזאת מול הכוח הזה, ולא כל מיני דעות קדומות שיש. אז זה מאוד יפה, אבל הפילוסופים הגרמנים באו ואמרו, כל שטויות, הדבר הזה, זה הוויה. זה גם מתקשר על איך שאנחנו היהודים, נכון? אלוהים אצלנו זה יהובה, נכון? זה בנוי מהמילה הוויה. כל הדבר הזה זה הוויה, ולהוויה הזאת אפשר להתקשר רק דרך החוויה. ולא דרך כל הראש הזה שעושה כמו תיאוריות ומבנים גיאומטריים. החוויה בנויה מהחושים שלנו. אי אפשר לנתק את החוויה מהחושים. ואני שנפגשתי בפילוסופים האלה רק בגיל מאוחר, בייחוד בהיידיגר, שאני מאוד אהבתי אותו, אוהב אותו עד היום, למרות כל הבעיות שהיידיגר, כולנו יודעים, אבל הוא... היידיגר אמר ככה, האמת היא בתוך העולם, אבל היא נסתרת. כדי to reveal, כדי לגלות אותה, להוציא אותה לאור, אנחנו יכולים בשתי דרכים. אחד זה דרך שאלת השאלות, ואחד זה דרך ההתפעלות. אבל בשבילי זה היה ממש גילוי שיש איש כזה חשוב, פילוסוף ממש, מהדרגות הכי גבוהות שיש, והוא מבסס את כל הפילוסופיה שלו על ההתפעלות. אבל אני בגיל מאוד צעיר שהתחלתי לצייר, כבר מהבתים בעזה, נגיד ככה, שציירתי בתים בעזה, ראיתי את הבסיס שלי של היותי צייר זה מההתפעלות. ובתקופה, בשנות ה-80, שפרצתי או לא פרצתי לעולם האומנות, להגיד את המילה התפעלות זה ממש הדבר הכי נורא שאתה יכול להגיד בכלל, דבר מטומטם, הזוי, שרק... או בן אדם חולה, או בן אדם מטומטם, יכול להגיד את המילה הזאת, כן? אבל זה הרגש הפנימי שהיה לי, וקיבלתי אישור מהיידיגר על הדבר הזה. אז בואו נראה את החוזר לנפש המתפעלת מול העין הבוחנת. כשאני בא לנוף, אני קודם כל בא עם העין, ויש לי רישום. אני קודם כל מתחיל מרישום, והרישום הוא עין מתבוננת, מנסה בצורה די דידקטית להבין את העולם, ולפענח אותו על הנייר. והדבר הזה, העין הזאת שלנו, אני קורא לה דיקטטורה של עין. יש לנו משהו מבפנים שרוצה שהדברים יהיו בפרופורציות הנכונות. זה הנכונות הזאת, הדיוק. הדיוק זה בנוי על ההגיונות האלה של התפיסות האפלטוניות, שיש דברים שהם פרופורציונליים, שיש להם מסגרות ברורות, היגיון צרוף, כן? אתה די הולך עם זה, אתה די עובד לפי המתודה הזאת ורוצה לאט לאט להביא את העולם הבלתי מפוענח אל המפוענח. והדבר הסיסטמטי גורם לך לאט לאט שתתמסר לפרטים ובסוף אתה שראית איזו אישה יפה עם שיער הרמוני ואיזה אור נפל על הפנים ואתה כולך התרגשת, בסוף אתה מצייר את הנחיריים שלה ויש כאלה שמציירים אפילו את השערות בתוך הנחיריים. לאן זה מוביל? אתה אומר, רגע, מה זה וזה? מה הקשר? כאילו, יש איזה משהו דיקטטורי כזה, סוחב את האדם המתבונן והמבקר, להגיע לאזור שהתוצאה הסופית וגם התהליך בקצה שלו, בעצם מתנקר להתחלה שלו. עכשיו, הדבר, העין המתפעלת, ניתן דוגמה של יונק הדבש. יונק הדבש זה ציפור קטנה כזאת, מי שלא מכיר. קוראים לה צופית, אני חושב.
היא כחולה, יפה, והיא ככה באה אל הפרח ככה, היא מנענת עם הכנפיים, והמקור שלה היא מתקרבת לפרח אדום שיותר גדול ממנה, כן? ואת המראה הזה, אתה מסתכל, אתה... ככה אתה חווה את המראה הזה. אבל יונק דבש, אתה יכול להגיד, יונק דבש שייך למשפחה כזאת כזאת, גודל כזה וכזה, נפנוף כנפיים כך וכך לשנייה, חי כך וכך שנים, ויש יונק דבש כהגדרה, ויש יונק דבש כחוויה. זה שני דברים שונים לגמרי. אנחנו חיים, כל העולם שלנו הוא מלא הגדרות, ובעצם ההגדרה היא מנתקת את היונק דבש כחוויה. עכשיו, אני כצייר, מתייחס אל העולם. אני לא צייר שיושב בסטודיו וחושב מחשבות, והחלומות שהיו לי בלילה, אני מצייר אותם על הבד. אני לא קורא בספרים והופך את הספרים לציורים. אני הולך בעולם ומתפעל מהעולם. או לא מתפעל, אבל הרבה פעמים אני מתפעל. הנושא שאני מתפעל ממנו, אני לא מצלם אותו, תולה אותו על הקיר ומצייר אותו. אני נותן לו להבשיל. איפה זה? אני עונה לשאלה שלך. אני נותן לו להבשיל או לא להבשיל, יכול להיות שהוא ייעלם ולא יהיה. לפעמים זה לוקח שנה, לפעמים שנתיים, לפעמים 10 שנים. כמה פעמים נסעתי בנוף הזה, בין ירושלים לתל אביב, כמה פעמים ראיתי את השדות האלה, עד שהם באו ואמרו, אנחנו רוצים לצאת. התהליך הזה, שאני רוצה לתאר אותו בפניכם, הוא חשוב בשבילי, זה מין הנושא יושב לו לאט לאט ושוקע בנפש, אם יש דבר כזה, כן? ושם הוא מוצא איזו ערוגה, ובערוגה הזה הוא צונח, ובשלב מסוים הוא נובט. וכשהוא נובט, הוא רוצה לצאת החוצה. ואל זה אני מחויב. אל הדבר הזה, לא אל הדבר שראיתי, אל הדבר הזה. הדבר הזה, זה מאוד מאוד קשה להגדיר אותו. הוא כמעט לא קיים. זה לא דבר פיגורטיבי שאני יכול להגיד, זה קיים. לא, אני אלך לשדה, אני אלך לשדה. זה יותר דומה לצליל. וכמו צליל שאתה שומע, ואותו אתה רוצה לצייר. אז ברור שנופל אצלי, זה נופל על עולם פיגורטיבי, שדה צהוב בקיץ, אז יש את הצליל של השדה הצהוב בקיץ, וזה צליל. ואליו אני מחויב. אז הצורה שאני עובד, אמרתי לכם, גם הראיתי לכם, אני יוצא החוצה ורושם, בא לסטודיו, ומהרישום אני מצייר. לוקח את הציור ועוד פעם חוזר לטבע. מהטבע אני חוזר לסטודיו. למה אני חוזר לסטודיו? אני חוזר לסטודיו בשביל להתחבר עם הצליל הזה. לפעמים אתה לא מוצא את הצליל הזה. אתה יוצא למילואים, אחרי חודשיים, חודש, אתה חוזר לסטודיו, יש לך ציור, אתה אומר, מי צייר את הציור הזה? מה האיש הזה רצה מהציור הזה? זה ממש לא ברור לי, זה יש ציור, אז מה אם יש ציור? אני ממש לא יודע מה היה שם, מה הרגע שהיה. זאת אומרת, הצליל הזה הוא כל כך רגיש, שאפשר לאבד אותו מהר מאוד, כן? והרעיון לחזור לסטודיו, ולפעמים הרבה שעות לא לעשות כלום, אבל איכשהו שהדבר הזה עוד פעם ינבע מחדש, שתקשיב לזה ותשמע, וזה הרעיון של להיות בסטודיו ולצייר בתוך הסטודיו. בעיקר בעולם של הציור, בשבילי זה נושא הצבע. הצבע הוא מבטא את הצליל. למה אני הולך החוצה? אם כבר אני כך טוב בזה, בחוץ, החוץ, העולם, הוא מלא אפשרויות. הוא פשוט הרפתקה אחת גדולה. הוא כל הזמן משתנה. כמו שרוקליטס אמר, אתה לא נכנס לנהר פעמיים, כי אתה לא אותו בן אדם, והנהר לא אותו בן אדם. זאת אומרת, יש השתנות גדולה בטבע. אני יודע, אתמול היו עננים על הגלבוע, ואת הגלבוע ציירתי הרבה. גלבוע זה הפך להיות ממש הרפתקה חדשה. יש שמש בקיץ, 5:30, 5:45, היא פשוט שוטפת את כל העולם בצבע חדש לגמרי. האירועים האלה שקוראים בחוץ הם תמיד מפתיעים, הם תמיד מעוררים השראה, ובשבילי לאבד את החוץ זה לאבד את מקור החיים שלי כאומן. תודה רבה על כולם. יש סיבה שאף ציור לא חתום? רק מי שקונה אני חותם. שלא יגנבו לי את הציורים, וזה... יש איזושהי סיבה שאתה לא חותם. לא חותם, כן. אחרי, רק שקונים אני חותם. מי? אה, שירי. אה, איזה יופי, כן, שירי. אני משה נחמיאס, אני לא ביחידה היה.